וככל שאדם, כפי איך שאדם זוכה להרבות בכבוד המקום, לעשות רצון השם, כמו שאמרנו, אזי הוא זוכה לכבוד אלוקים. מכיוון שיש בזה הרבה מדרגות לעשות רצון השם, לכן גם יש הרבה מדרגות בלזכות ולהשיג כבוד אלוקים. מהו כבוד אלוקים? שרבנו אומר שאדם זוכה, שאדם עושה רצון השם ומרבה בכבודו, זוכה לכבוד אלוקים. מה הכוונה במושג הזה כבוד אלוקים? אומר, רבנו אומר, זה נקרא שאדם זוכה להשרות, להאיר את השכינה, את האור של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב. זה נקרא כבוד אלוקים. שאדם זוכה להרגיש בלב את אהבת השם, עירת השם, להרגיש דבקות בקדוש ברוך הוא, אז האדם זה הכבוד שהקדוש ברוך הוא מכבד אותו. ובאמת, ככל שאדם זוכה להאיר בתוך הלב שלו יותר את האור של השם, שזה אהבה ועירה, אהבת השם ועירת השם, כל החיים של האדם מתחילים להשתנות. כל השינויים בחיים שלנו, השינויים האמיתיים זה, כפי כמה שאנחנו זוכים להאיר את האור של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב. מדוע? כי הרבה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו, זה נקרא, בחסידות קוראים לזה קטנות מוחין. כל אחד מעצבן אותנו, כל אחד, אין לנו סבלנות לאף אחד. ופתאום כשאין סבלנות, הרבה פעמים גם לא רק זה. גם באים פתאום האדם מתחיל לחלום חלומות על גלידות בלילה, והוא גוט, והוא קם בבוקר, אז הוא רואה, יש כאלה שממש, ישר, איך שהם קמים בבוקר, ישר הם כבר רואים שניצלים בבוקר מול העיניים. והוא כולו מלא בכל מיני דמיונות ותאוות של העולם הזה. ואמרנו גוט, כמובן זה משל. אז יש הכוונה לדברים אחרים. יש כאלה שחולמים על, זה, על מזוודות עם דולרים. כל הזמן, הוא עוצם את העיניים, הוא רואה מזוודות של דולרים. היום זה שיביתי הדולר לנגדי תמיד. הרבה אנשים מקיימים את זה במסירות נפש מאוד מאוד גדולה. יש עוד, כל אחד יודע, ואחר כך התאווה הידועה. כל זה, אז הרבנו מגלה לנו דבר מאוד עמוק. דבר מאוד עמוק. כל הנפילה הזאת, שזה כל כך מטריד אותנו לפעמים, שכל אחד מעצבן אותנו, ואנחנו רק רוצים כסף, רק רוצים תאווה, אז כל זה, אומר רבנו, אתה יודע למה זה קורה לך? זה קורה לך רק אין לך את הקדוש ברוך הוא בלב. אם היה לך את האור של השם, השם היה מראה לך בלב, ברגע אחד אתה לא רוצה כלום מזה. אתה לא רוצה שום דבר מהדבר הזה. ישבתי היום עם יהודי, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, נתן לו את כל התאוות של העולם הזה. הכל, אין, לא חסר לו שום תאווה מתאוות העולם הזה. זה, הכל יש לו, הכל בכל מכל יש לו. אז תראה, ברוך השם, קצת דיברנו, קצת ניסינו להעיר בו את הניצוץ האלוקי, זה נשמה יהודית. תוך כדי השיחה, פתאום הוא התרגז, לא עליי הוא התרגז, ברוך השם, כי הוא מסוכן, אם הוא התרגז עליי, הוא לא התרגז עליי, על מי הוא התרגז? תוך כדי השיחה, פתאום יצא לו מהלב כאלה דיבורים, הוא הלך לקדוש ברוך הוא ישר. אמר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע שאני מאמין בך, אני יודע שאתה האמת. אתה יודע שאם אתה תאיר בי קצת אור, אני לא רוצה שום דבר מתאוות העולם הזה. ואז הוא לא שם לב, מרוב משהו שהתעורר בתוכו, הוא התחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא אפילו לא שם לב לזה. הוא בא בטענות לקדוש ברוך הוא. למה אתה לא נותן לי קצת חיות, קצת אור בלב? אתה יודע מה אני צריך את כל השטויות, את כל הדמיונות של העולם הזה? זה למעשה ההשתוקקות של כל אחד מאיתנו, כל יהודי. אומר, יש לשון מאוד מיוחדת בספר שנקרא ספר הדעה של בעל הלשם שמו והחלמה, הסבא של הרב אלישיב. אז הוא כותב, ואלו הכיסופים וההשתוקקות והגעגועים של כל נשמה יהודית להרגיש את אור השם. אין שום דבר אחר ביהודי, באמת יהודי לא רוצה שום דבר אחר. אפילו אם עכשיו הוא נוסע לאיזה מסיבת טבע בטיבט, יש שם בהימלאיה, אמרו לו שיש שם איזה מסיבת טבע, 5 ימים, לא יושנים, לא אוכלים, לא שותים, מתפשטים מכל הגשמיות של העולם הזה, יש כל מיני פטריות לעלות לכל מיני עולמות במסיבה הזאת, הוא נוסע לשם כי הוא רוצה, הוא מחפש את השם, רק מה, הוא לא יודע איפה לחפש את הקדוש ברוך הוא. מדוע? כי הפנימיות של האדם היהודי בוודאי רק רוצה את אור השם, ולהאיר את אור השם בתוכנו, זה נקרא כבוד אלוקים. זה נקרא שאדם זוכה שהשכינה תשרה בתוכו. וברגע שאנחנו זוכים להרגיש את אור השם, בשנייה אחת, לא בשנייה, בפחות משנייה, בכלום זמן, האדם לא רוצה שום דבר. ברגע אחד הוא יוצא מכל התאוות, מכל המידות הרעות, מיד הוא מתהפך לגמרי, כי זה ההשתוקקות שלנו, זה הרצון שלנו. אז זה רבנו אומר לנו, מגלה לנו פה יסוד מאוד גדול. איך זוכים לכבוד אלוקים? איך זוכים להשראת השכינה בתוך הלב?
רבנו אומר, לפי כמה שזוכים לקיים את רצון השם, להרבות בכבודו. דהיינו, כמה שאנחנו זוכים לעבוד, שבהלכה למעשה נעשה את רצונו, על המצוות, הלכות, שנזכה לתקן את המידות שלנו, ונזכה להפוך אני לעין, כפי כמה שנעבוד פה, ככה נזכה לכבוד אלוקים, להשראת השכינה בתוכנו. יש ספר מאוד חשוב בחסידות שנקרא פרי הארץ. אז הוא אומר, פרי הארץ, שמה שהקדוש ברוך הוא לא מאיר בתוכנו, זה רק בגלל מידות לא טובות. מידות לא טובות ותאוות. שאדם מנקה, מנקה, זה כמו זכוכית, יש עליה לכלוך, אז האור לא יכול להגיע, לא יכול לעבור מצד אל צד. מנקים את הלכלוך על הזכוכית, האור מתחיל לעבור מצד לצד. כך שאנחנו מתקנים את המידות שלנו, האור של הקדוש ברוך הוא מתחיל להאיר בנו. וזה נקרא כבוד אלוקים. כבוד אלוקים. עד שצדיקים מאוד גדולים, אז הם העידו על עצמם. הם היו אומרים, אני כבר נקרא בבחינת, כי נפשי חולת אהבתך. אני חולה מרוב אהבת השם. כל כך היה מאיר בהם האור של אהבת השם בתוכם, שהם היו אומרים על עצמם, שהם בבחינת חולים. מה זה חולים? כמו משוגעים. הוא יכול לעמוד עכשיו, אני הכרתי יהודי, קראו לו רב שמואל שפירה, שהוא היה עומד, סיפר לי אחיין שלו, אמר לי, היה עומד על להכיר, להידבר עם השם, לא בתפילה, רק ללכת כמה דקות לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אז היה יכול לעמוד שם, שעתיים, שלוש שעות, הוא בכלל לא היה שם לב. היה נכנס בכאלה, היה מרגיש כל כך אהבה את השם בלב, אז היה עומד שם, שעתיים, שלוש, ומדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה אחיין שלו סיפר לי את הסיפור הזה. אז זה נקרא כבוד אלוקים. שהאדם זוכה שיש השראת השכינה בתוכו.